שבוע טוב ומבורך לכל הציבור. פרשת השבוע, פרשת וירא, באמת קראנו את אחד הדברים החשובים מאוד, פרשת עקדת יצחק. אפשר לומר שזה אחד הדברים שבגינם אנחנו חיים, אנחנו קיימים. הזכות שעומדת לנו זה עקדת יצחק. אנחנו כל יום, כל בוקר מתחילים את התפילה בעקדת יצחק. בראש השנה אנחנו מזכירים את עקדתו של יצחק אבינו. זו הזכות הגדולה שאנחנו באמת חיים וקיימים בה. באמת ראיתי לעמוד על נקודה אחת. 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו. כתוב משנה באבות, פרק ה', משנה ב', 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו ועמד בכולם. אבל אנחנו יודעים שהניסיון הקשה שבהם זה עקדת יצחק. הגמרא מסכת סנהדרין בדף פ"ט, הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, הרבה ניסיונות ניסיתי אותך. אני מבקש ממך עוד ניסיון אחד. תעמוד בזה. קח נא את בנך את יחידך, אין נא אלא לשון בקשה. אני מבקש ממך, תעמוד בניסיון הזה גם. כדי שלא יגידו שהראשונים אין בהם ממש. כך הגמרא אומרת. באמת הוקשה לי, מה זאת אומרת הראשונים אין בהם ממש? אברהם אבינו עובר 9 ניסיונות. בוא ניקח את הניסיון הראשון, קשה מאוד. אברהם אבינו זורק את עצמו לכבשן האש מתוך מסירות נפש. עובר 9 ניסיונות והקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע, אם לא תעבור את הניסיון העשירי, יגידו שכל הראשונות שעשית אין בהם ממש. למה? באמת למה? מה? אדם התנסה 9 ניסיונות ועבר בהם, אז הוא צלח את מה שהוא יכול. הגיע ניסיון העשירי, אז הוא לא עבר את זה. אז מה? למה אין בהם ממש? למה הניסיון העשירי הוא יבוא יותר לידי ביטוי כשהוא יעבור אותו, רק אז נדע שגם הניסיונות הראשונים באמת הוא הצליח בהם. אגב, ראיתי ששאלו את התרומת הדשן, דרך אגב אני אומר, שאלו את התרומת הדשן, סימן צדיק ט', שכיב מרע שהשאיר צוואה. שבצוואה כתוב בלשון בקשה, המצווה מבקש שתעשו כך וכך. אז שאלו אותו, האם בקשה זה נקרא צוואה שצריכים ליישם אותה, או שזה בקשה, נפטר ביקש, הוא לא ציווה. האם בקשה זה נקרא לשון ציווי? והתרומת הדשן אומר שיש לו הוכחה מהפרשת השבוע שגם לשון בקשה זה ציווי. כי הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת. והגמרא אומרת, אין נא אלא לשון בקשה. ואומר התרומת הדשן, אנחנו יודעים הרי שזה היה ציווי. והראיה שהגמרא הרי מפה לומדת, מכאן, שזריזין מקדימים למצוות. וזה שכתוב בישכם אברהם בבוקר, רואים שזריזין... אומר התרומת הדשן, אם זה לא היה מצווה, אז מה הוכחה לכל המצוות? זה לא היה מצווה, הוא ביקש ממנו, אז הוא רצה לעשות את זה בבוקר. מה הראיה שגם במצוות אנחנו צריכים להיות זריזים במצוות? אומר התרומת הדשן, רואים מכאן שלמרות שהוא אמר לו בלשון בקשה, אבל זה ציווי, זה נקרא מצווה. ולכן אומר התרומת הדשן, והרמה מביא אותו להלכה בחושן משפט, בסימן רשנון, פוסק ששכיב מרע שמשאיר צוואה וכתוב לשון בקשה, זה נקרא מצווה, זה צוואה לכל דבר. על כל פנים, באמת הוקשה לי למה הקדוש ברוך הוא אומר לו, כדי שלא יגידו שהראשונות אין בהם ממש. אז באמת, ראיתי דבר מעניין מאוד. בכלל, רבים שואלים, הרי המצווה, הניסיון הראשון של אור כשדים היה יותר קשה לכאורה. אברהם אבינו זורק את עצמו לכבשן האש. מי שרואה את סדר הפסוקים,
זה עוד לפני שהקדוש ברוך הוא התגלה אליו. עדיין אברהם אבינו רק בעבודה העצמית שלו יודע שיש מנהיג לבירה, יש מציאות השם, והוא בכוחות עצמו מגלה שיש את בורא, אבל הקדוש ברוך הוא לא מתגלה אליו עדיין, וגם לא ציוו אותו על זה. הוא הולך וזורק את עצמו לכבשן האש. זה לא מסירות נפש גדולה? שבן איש חי גם שואל את השאלה הזאת, למה אור כסדים זה לא נקרא, ואור כסדים בקושי מוזכר בפרשה? בדרך רמז, אני השם אלוקיך אשר הוצאתיך מאור כסדים, זהו. מה היה שם אנחנו לא יודעים, רק במדרשים. אבל עקדת יצחק זה פרשה בפני עצמה. שואל הבן איש חי, מה אור כסדים זה לא נקרא ניסיון גדול? עקדת יצחק, הקדוש ברוך הוא כבר התגלה אליו, כבר הוא הכיר אותו, אמר לו אני השם, אתה צודק מה שאתה אומר שאני השם. והוא מצווה אותו גם. אז לכאורה הניסיון קצת יותר חלש לעומת הניסיון של אור כסדים. המפרשים באמת עומדים על זה ואומרים דבר מעניין. נתאר לעצמנו אברהם אבינו שנים רבות, כשהוא מגלה לפי חז"ל כבר בגיל 3, כבר הכיר את בוראו, אז כתוב שאברהם אבינו מחטט רגליו ממקום למקום והולך ומפרסם את השם יתברך, ויש מנהיג לבירה, ותדעו לכם שהשם יתברך כולו חסד ורחמים, ותעזבו את העבודה זרה שלכם. ועבודה זרה שהייתה באותה תקופה, מה שכתוב בחז"ל, שהם היו מקריבים את הבנים, היו זורקים אותם למולך, לאש. זה היה הקורבן, זה היה עבודה זרה. ואברהם אבינו היה אומר להם, תעזבו את זה. זה לא נכון. יש מנהיג לעולם, כולו חסד ורחמים, זה מה שהוא רוצה מאיתנו. ודבר שני, שהיה מעיק לאברהם כל הזמן, שהוא רצה שיהיה לו בן שימשיך. כמו שכתוב בפסוקים, שהוא מתחנן להשם, הנה אני הולך ערירי, אין לי ילדים, מי ימשיך את המפעל חיים שלי? מי ימשיך את זה? ואומר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, כי ביצחק יקרא לך זרע. יהיה לך בן, גם לעת זקנותך יהיה לך בן, והבן הזה הוא יהיה ממשיך דרכך. הוא ימשיך את המפעל חיים שלך. ואחרי כל הדברים האלו, הקדוש ברוך הוא קורא לו ואומר לו, והאלוקים ניסה את אברהם, והקדוש ברוך הוא אומר לו, כך נא את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק. אומרים חז"ל, נתאר לעצמנו באיזה סערת רגשות אברהם אבינו נמצא. מה אני אעשה עכשיו? אני הולך לשחוט את הבן שלי, מה יגידו שהשתגעתי? אני כל הזמן מפרסם שעבודת השם זה חסד, זה רחמים, זה הפוך ממה שהיו עושים בזמנו, שהיו מקריבים את הבנים לעבודה זרה. בא הקדוש ברוך הוא, אומר לו, תיקח את הבן שלך ואל תשאל שאלות ותשחט אותו. ובכלל, איפה ההבטחה? הקדוש ברוך הוא הבטיח לו, כי ביצחק יקרא לך זרע. אומרים המפרשים, ייתכן שהקושי של הניסיון לא היה בעצם השחיטה בכלל. הקושי שלו היה שהוא שוחט את המפעל חיים שלו. הקושי שלו היה שהוא שוחט עכשיו את יצחק ואת זרע זרעו לכל הדורות. הקושי שלו היה זה הסתירה שבו הוא יימצא עכשיו. מה יגידו, אברהם אבינו השתגע? מה הוא עושה? הנה, זו הוכחה שאנחנו צודקים, שעבודה זרה זה מה שאנחנו עושים, וזה לא נכון שחס ושלום בורא עולם זה חסד ורחמים. הנה, הוא הולך שוחט את הבן שלו. הסתירה, החילול השם, החילול השם שייצא מהמעשה העקדה, זה מה שהעיק לאברהם יותר מעצם מעשה השחיטה. כשאברהם אבינו עבר את הניסיון של אור כסדים, הוא ידע שכשהוא זורק את עצמו לכבשן האש, הוא עושה בזה הפצה באמונת השם. הוא יוכיח לכולם שהנה אני כל כך חדור באמונה, אני כל כך מאמין בבורא עולם, שאני מוכן גם לזרוק את עצמי לכבשן האש. אבל לשחוט את הבן זה הפוך. זה יצא מזה חילול השם. כל מפעל חיי ייפול. כל מה שניסיתי עד עכשיו לקרב את ליבותם של העם,
לבורא עולם, לא יצא מזה כלום. הקושי של העקדה, אומרים חז"ל, זה היה הסתירה שבו אברהם היה נמצא באותו רגע. הסערת רגשות, מה לחשוב, מה להגיד לאנשים אחרי שאני אשחט? הרי הוא לא ידע שיהיה נס והוא לא ישחט. מה אני אספר לכולם? שמה, שהשם ציווה אליי לשחוט? אז אני אגיד לו, אתה רואה, נו, זה מה שצריך לעשות. זה העבודה הזרה שצריכה להיות באותו דור. זה הקושי של הניזיון. באמת דייקתי, המדרש אומר שכשאברהם אבינו חזר מהעקדה, הוא ביקש תגמול. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, שמע, אני עשיתי דבר גדול, אני מבקש שכר על זה. אני מבקש שתזכור את העקדה לבנים שלי. כשהבנים שלי יהיו בצרות, יהיו בגלויות, גם כשהם יעשו עבירות, תזכור שהיה להם אבא שהיה מוכן לשחוט את הבן שלו. אבל אם נדייק טוב במדרש, המדרש אומר שאברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, תדע לך שכשאמרת לי לשחוט את הבן, היה לי מה להגיד לך. אבל לא רציתי להגיד. מה היה לו להגיד? אומר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, אתה אתמול אמרת לי כי ביצחק יקרא לך זרה. יש מישהו שימשיך אותי. ועכשיו אתה אומר לי, קח נא את בנך. מה זה? זה סתירה. איך זה יכול להיות? ואני לא הרהרתי. אני כבשתי את יצרי. אגב, במדרש כתוב, כבשתי את רחמיי ושחטתי, והלכתי לשחוט את... והלכתי לעקוד את יצחק. בירושלמי כתוב, כבשתי את יצרי והלכתי לעקוד את יצחק. התבוננתי על מה אברהם מקבל תגמול. לא על זה שהוא רצה ללכת לעקוד את הבן, על זה שהוא לא הרהר על הסתירה שהייתה אצלו באותו רגע. לשחוט את הבן הוא יכול. ברגע שאברהם אבינו ימין שיש בורא עולם והשם מצווה עליו, הוא מוכן לעשות את הכל. אבל איך זה יכול להיות? איך זה מסתדר? ההנהגה היא סותרת אחד את השני. ברוך הבא. על זה אברהם אבינו מבקש תגמול. מי שמדייק במדרש, אברהם מבקש על הקושי שעמד בפניו בעת העקדה, לא על עצם העקדה עצמה. באמת, הרעיון הזה שאברהם אבינו, זה כתוב בגמרא בסנהדרין, שעליו נאמר ואני בתומי אלך. שימו לב, לא מדובר כאן באיזה גבורה, מדובר בתמימות, בלי לחשוב, בלי להרר על כל מה שהוא עושה עכשיו, על כל מה שמתלווה, כל ההשלכות שעלולים להיות בעצם העקדה, את זה אברהם אבינו לא מערר. ואני בתומי אלך, זה נאמר על אברהם אבינו. באמת ראינו מעשה בגמרא כאין זה, הגמרא מסכת ברכות בדף י'. הגמרא שם מספרת על חזקיהו המלך שהיה חולה. וישעיהו הנביא בא לבקר אותו. ואומר לו ישעיהו הנביא, תדע לך שיש לי נבואה מהשמיים, כי מת אתה ולא תחיה. מה זה מת אתה ולא תחיה? לא יודע אם ימות הוא לא יחיה. אומרת הגמרא, כי מת אתה בעולם הזה ולא תחיה לעולם הבא. ככה אומר לו ישעיהו הנביא לחזקיהו המלך. אמר לו, למה? מה קרה? מה עשיתי? חזקיהו המלך מקבל כזה נבואה שהוא הולך למות בעולם הזה וגם בעולם הבא. מה יש? מה עשיתי? אומר לו ישעיהו הנביא, כי לא קיימת מצוות פריה ורביה. ביטלת מצוות פריה ורביה. נו, אז מה? מה... אדם מבטל מצוות עשה. זה אפילו לא חיוב קראת, לא חיוב... מצוות עשה, על בגלל שביטלת מצוות פריה ורביה, אתה לא תחיה לעולם הזה ולא לעולם הבא. אז הוא אומר לו חזקיהו המלך, אני יודע למה לא קיימתי מצוות פריה ורביה. אני ראיתי ברוח הקודש שיצא ממני בן שיהיה חוטא ויהיה מחטיא את הרבים. יצא מזה חילול השם, מה אתה רוצה? סתם להביא בן לעולם. הבן הזה הרי בדיעבד הוא הביא את מנשה אחרי זה, ומנשה היה חוטא ומחטיא את הרבים.
כמעט היה השיא של עבודה זרה באותו דור, זה היה בדורו של מנשה. אז יצא מזה חילול השם, אז אולי עדיף לבטל את המצווה הזאת. אמר לו חשיהו הנביא, מאי דמפקדת באי אלך למעבד. מה שאתה מצווה אתה צריך לעשות. מאי דניחא קמי קודשי הבריך ולהביד. מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שיעשה, יעשה. זאת אומרת, זו דוגמה שאנחנו רואים שלפעמים אדם עושה שיקול של ביטול מצווה כי יצא מזה השלכה הפוכה. במקום קידוש השם יצא חילול השם. וזה אברהם אבינו עמד בזה. הוא ידע מה עלול להיות כתוצאה מהעקדה, והוא היה מוכן להשאיר את המצב הזה ולהגיד, לא, אני בתומי אלך, אני אעשה מה שהשם ציווה אותי. כמו שכתוב בחז"ל, שהאבות הם מרכבה לשכינה. מסכת מרכבה לשכינה. מרכבה לשכינה, פירוש הדבר, אין לה, מרכבה אין לה רצון עצמי. מרכבה הולכת לפי מה שמנהיגים אותה. האבות אין להם רצון עצמי, הם עושים מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, גם בלי הבנה מה יצא מזה, איזה השלכה תהיה מזה, ויכול להיות שאפילו השלכה תהיה הפוכה ביותר. בכל זאת הם עושים מה שהשם מצווה. יש כאין זה בחז"ל, באחד הפירושים, למה משה רבנו נענש במי מריבה? יש הרבה, הראשונים הרבה דנים בחטא של מי מריבה אצל משה רבנו, שהוא היכה בסלע, דיבר אל הסלע, מי שרואה באורח חיים הקדוש, הוא מביא שם איזה אולי 10 פירושים מראשונים, אבל אחד הפירושים שמביאים שהמדרש אומר, שאברהם אבינו כשהוא בא להכות על הסלע, הוא שמע שהעם מרננים. מתחילים לדבר, הוא שומע מאחורה, מדברים. אומרים, כנראה שמשה רבנו יודע בסלע הזה, יש לו איזה משהו בסלע הזה. בוא נראה אם הוא חכם וילך לסלע אחר. אם הוא יכול להכות בסלע אחר וייצא משם המים. כתוב בחז"ל שמשה רבנו התלבט, מה לעשות? אולי כדאי באמת שאני אלך לסלע אחר, כדי להוכיח להם שהנה, אם הקדוש ברוך הוא רוצה שיצא מים מהסלע, יצא אפילו במקום אחר. ואז הוא הלך והיכה בסלע השני. ואומר לו הקדוש ברוך הוא, יען לא האמנתם בי להקדישני. אתה לא עשית מה שביקשתי. נכון שרצית שיהיה קידוש שם שמיים על ידי שתעשה משהו, מה שאני לא רציתי, אבל זה לא זה, אני ביקשתי משהו אחר. זה אותו רעיון שאנחנו רואים בעקדת יצחק. שאברהם אבינו, הניסיון, הקושי שהיה לו, זה לא עצם העקדה, לא עצם השחיטה. הניסיון שעבד עליו זה הדילמה שהוא נמצא. ההתלבטות הגדולה שתהיה לו, מה יצא מהדבר הזה, איזה השלכה תהיה מהדבר הזה. זה היה הקושי של אברהם אבינו בעקדת יצחק. באמת, בעצם זה של הניסיון, ראיתי שהרמב"ן אומר את זה גם. כתוב, האלוקים ניסה את אברהם. הרמב"ן שואל שאלה, מה שייך ניסיון אצל הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא הרי ידע מה היה מצבו של אברהם אבינו מבחינת היראת שמיים שלו. הוא ידע שאברהם אבינו נמצא בדרגה גבוהה של יראת שמיים שהוא מסוגל גם לשחוט את הבן שלו. מה עניינו של ניסיון כלפי הקדוש ברוך הוא? אומר הרמב"ן שהניסיון זה לא לצורך המנסה. זה לא בשביל השם. השם לא צריך לבחון אותך. השם יודע טוב אם אברהם אבינו יעמוד בזה או לא יעמוד בזה. הניסיון, אומר הרמב"ן, זה לטובת המנוסה. כדי להוציא מן הכוח אל הפועל. ראיתי שהנציב מסביר את הדברים. אנחנו רגילים לחשוב שניסיון זה עניין של בחינה. אנחנו מנסים מישהו, בוחנים מישהו לראות אם הוא יעמוד בזה או לא יעמוד בזה. זה אצל בני אדם. אבל ניסיון, אומר הנציב, זה מלשון נתתי ליראיך נס להתנוסס.
מה זה נתת אל ירח נס להתנוסס? ניסיון זה מלשון להתעלות, לגדול יותר. יש ברש"י בשמות, למען נסות אתכם, אומר רש"י נסות מלשון הרמה, להגדיל אתכם. מלשון ערים ניסי. ניסיון זה מלשון נתתי לירך נס להתנוסס, זה להתגדל יותר. אומר הנציב, שברגע שאברהם אבינו עבר את הניסיון הזה של עקדת יצחק, אז הוא נהיה ירא שמיים אחר. הוא נהיה בדרגה יותר גבוהה. כשאדם מביא את היראת שמיים לידי ביטוי, לידי מעשה, אז הוא צומח יותר, הוא גודל יותר, הוא קנה יותר קניין בנפשו, הוא נהיה חלק, כל הגוף שלו, כל הנפש שלו נהייתה יראת שמיים יותר תבועה, יותר קניינית, יותר חזקה ממה שהיה עוד לפני כן, כשזה היה רק בברק בכוח אצלו. פעם דייקתי את זה גם, את היסוד הזה, שכשאדם בא לידי מעשה, אחרי שהוא עושה את זה, אז הוא נכשל יותר, הוא גודל יותר, הוא קונה את זה יותר. ראיתי את זה גם, יש בהלכות תשובה לרמב״ם, מי שרואה, כתוב ברמב״ם, שמה זה תשובה גמורה? איך ידע מי תשובה גמורה? אומר הרמב״ם, תשובה גמורה, פירוש הדבר, זה שעד שהוא יעזוב את דרכו, עד שיעיד עליו יודע תעלומות, שלא ישוב לזה החטא לעולם. זאת אומרת, מדובר באדם שכל כך עקר את זה מרצונו, מליבו, שהוא בורא עולם יכול להעיד עליו שהוא לא יחזור לחטא הזה לעולם. ואחרי זה בהלכה הבאה כותב הרמב״ם, איך ידע מי בעל תשובה? מה זה נקרא בעל תשובה, אומר הרמב״ם? זה לשון הגמרא גם. גם מסכת יומא. אומר הרמב״ם, זה שבא לידי ניסיון. באותו מקום, באותו איש, באותו ניסיון שיש לו, והוא עמד בזה, הוא נקרא בעל תשובה. אז שאלתי את עצמי, אז מה זה נקרא תשובה? תשובה זה עד שיעיד עליו ויודע תעלומות, או עד שיגיע לידי מעשה ממש, ואז הוא יעבור את הניסיון, זה נקרא בעל תשובה. יש שני דרכים לתשובה. אומרים המפרשים, שתשובה זה הכוונה הוא עקירת החטא, עד שיעיד עליו ויודע תעלומות, שבאמת הרצון שלו, זהו. אבל ברגע שהוא יעבור ויגיע לידי ניסיון, והוא יעמוד בניסיון, הוא יהיה כבר בעלים על התשובה. הוא כבר יקנה קניין בנפשו. מה שהיה לו עד עכשיו בכוח, מה שעד עכשיו היה לו רק ברצון, בלב, אבל כשזה בא לידי ביטוי, כשהוא עמד בניסיון, אז הוא נהפך להיות כבר, הוא נכשל יותר, הוא נהיה יותר חזק, הוא כבר יכול להתמודד עם היצר יותר חזק מה שהיה לפני כן. הוא כבר נהיה בעל תשובה, הוא כבר נהיה בעלים על התשובה. זה מה שאומר הנציב, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה, זה לא שרק עכשיו הקדוש ברוך הוא ידע שהוא ירא, אבל עכשיו אתה נהפכת יותר להיות ירא אלוקים. אחרי העמידה באופן מעשי, להביא את היראת שמיים לידי ביטוי על ידי שהוא מוכן לשחוט את הבן שלו, אז הוא קנה קניין בנפשו, הוא נהפך להיות במציאות בנפשו ירא שמיים. זה היראת שמיים קצת שונה ממה שהיה עוד לפני כן אצל אברהם אבינו, שזה רק היה אצלו עדיין בכוח. זה היה הנושא, זה הנושא של ניסיון, כמו שכותב הרמב"ן, זה כדי להוציא מן הכוח אל הפועל. יש גם מדרש, באמת זה מדויק במדרש, המדרש אומר, על הנושא הזה של עקדת יצחק, אומר המדרש, שזה משל לפשתני, כך אומר המדרש, משל לפשתני, שכשיש לו זה שעוסק בפשתן, כשיש לו פשתן טוב, אז הוא מכה בו, וכשהוא מכה בפשתן, הפשתן יותר משתבח. זה הניסיון, אומר המדרש, על הניסיון הזה של עקדת יצחק. אומר המדרש, זה כמו הפשתני שכשהוא מכה בפשתן, הוא משתבח יותר. אומר הנציב, זה הפשט.
שכשאדם עובר ניסיון הוא נעשה יותר משובח, הוא נהפך להיות יותר חזק ממה שהיה עוד לפני כן. היראת שמיים של אברהם הייתה יותר חזקה מאשר היה עוד לפני עקדת יצחק. זה מה שאמרנו גם לפני כן, שכשאברהם אבינו ביקש תגמול, ביקש שכר על עקדת יצחק, אז הוא לא ביקש על עצם העקדה. כמו שאמרנו, שהוא ביקש יותר על זה שאני לא הרהרתי אחרי הדברים שלך. אני לא שאלתי שאלות. זה יותר מה ש... זה היה יותר הקושי שאברהם אבינו עמד בו, שלכאורה היה לי מה להשיב, אומר לו אברהם אבינו, היה לי מה להגיד לך, שאתמול אמרת לי, כי ביצחק יקרא לך זרע. ועכשיו אתה אומר לי, קח נא את בנך, זה מה שהיה קשה לי, את זה אני מבקש שכר. הקושי שלי היה יותר הסתירה שיש בניסיון הזה של העקדה. יש כאן דומה לי גם, מביא את זה גם לשפתי חיים, הוא אומר ש... הוא מביא את לשון הרמב״ם, הרמב״ם כותב שמה זה נקרא, מי נקרא חסיד? חסיד אומות העולם זה אדם גוי שמקיים שבע מצוות בן הנוח. אבל אומר הרמב״ם, הוא יקרא חסיד אומות העולם רק אם הוא יקיים אותם, לא בגלל הכרי הדעת, לא בגלל שככה צריך לעשות, לא בגלל שהוא מבין שככה צריך להיות, אלא בגלל שזה מצווה של השם, זה נקרא חסיד אומות העולם. שגמרא גם אומרת ש... אדם או בהמה תושיע השם, אומרת הגמרא, שאלו בני אדם שערומים בדעת ומשימים עצמם כבני, כבהמה. זאת אומרת, התכלית של עבודת השם שלנו צריכה להיות לא מתוך מצב של הכרה, זה הדרגה הגבוהה ביותר, לא בגלל שאני חושב שזה טוב לבריאה, לא בגלל שאני חושב שזה יהווה תיקון לבריאה, בגלל שאני רוצה, בגלל שהשם ציווה אותי, בגלל שזה רצון השם. זה היה עומק דרגתו של אברהם אבינו, שהוא עשה את מה שהשם אמר לו, בגלל שזה היה רצונו ולא יותר. אפשר להבין לפי זה מה שהגמרא אומרת. הגמרא במה שהבאנו בהתחלה, שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, אני מבקש ממך, תעשה את הניסיון הזה, כדי שלא יגידו שהראשונים אין בהם ממש. באמת שאלנו, מה זה אין בהם ממש, למה לא? אם אברהם אבינו לא היה מצליח, לא היה צולח את עקדת יצחק, אז כל תשעת הניסיונות לא היה בהם ממש? לפי דרכנו, מה שאמרנו עכשיו, שיש משהו ייחודי בעקדת יצחק. לזרוק את עצמו לכבשן האש, הוא ידע שבזה... הוא מפיץ את האמונה בהשם. שידעו כולם שאני חדור באמונת השם, אני מוכן גם למסור את עצמי לכבשן האש. אם יצא מזה יראת שמיים, אם יצא מזה איזה חיזוק, אם יצא מזה עוד איזה אמונה, עוד אחד שהוא מוכן לזרוק את עצמו לכבשן האש. זה כבר דרגה. אבל יש דרגה יותר עמוקה. לעשות דבר שאתה יודע שיצא מזה לכאורה חילול השם. הוא ישחוט את הבן שלא יצא מזה חילול השם. כמו שאמרנו שכל מפעל חייו יכולים לרדת לטמיון. כל מה שהוא דיבר עד היום, כל מה שהוא הכריז כל הזמן, שעבודת השם זה הבורא עולם, זה כולו חסד, כולו רחמים. תעזבו את העבודה הזרה שלכם, את הקורבן שהיו זורקים את בנם למולך. ועכשיו הוא הולך לעשות הפוך על הפוך. מה יגידו? לעשות מצווה כזו. שאין לך בזה שום תפיסה, והפוך, אתה מבין שאתה הולך לעשות פה לכאורה דבר נגד התפיסה שלך, זה הוכחה שאברהם אבינו ואני בתומי אלך. אברהם אבינו עושה בגלל שהשם רוצה ותו לא. לא מעניין אותי מה יצא מזה. אני לא בא להיות עכשיו העוזר של בורא עולם, איך לתקן את העולם. אני עושה את מה שהשם ביקש ממני.
זה היה הגדלות. לכן, כדי שלא יגידו הראשונים אין בהם ממש, כי יגידו שעד עכשיו עשית, כי ככה אתה מבין שצריך לעשות. זה, הגעת לתפיסה נכונה, להכרה נכונה, אז אתה עושה את זה בגלל להגדיל את שמו יתברך, לחזק את האמונה, זה דבר גדול. אבל תן הוכחה שאתה עושה את זה בגלל שאתה מתבטל ביטול מוחלט כלפיי, בגלל שאני רוצה, לא בגלל שאתה מבין שזה גם טוב בשבילי. זה המעלה של, זה הקושי שהיה בעקדת יצחק אצל אברהם אבינו, וזה מה שדייקנו, שאברהם לא מבקש תגמול על עצם העקדה, הוא מבקש תגמול על הסתירה, כמו שאומר המדרש. אכלתי, היה לי הרהורים, היה לי מחשבות, איך אני אעשה את זה? מה שמבאתי מקודם גם, שדייקתי שבמדרש כתוב, שאברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, שאני לא הררתי. אתה מקודם פעם אמרת לי, כי ביצחק יקרא לך זרה. ועכשיו אתה אומר לי, כך נא את בנך את יחידך. לא שאלתי שאלות וכבשתי את רחמיי. אבל בירושלמי כתוב, וכבשתי את יצרי. זאת אומרת, הכבישה זה לא על עצם זה שהוא שחט, שהוא כבש את רחמיו ושחט את הבן. הוא כבש את היצר שלו. הוא לא ירר הרהורים, הוא לא נתן ליצר הרע שיתחיל להגיד לו, תשמע, אולי זה לא מדויק מה שאמרו לך שצריך לשחוט, אולי זה רק להעלות אותו לעולה. הדברים הללו, את זה אברהם אבינו עמד בזה ועמד בניסיון של, לכן אנחנו באמת אומרים שהניסיון הזה זה היה הניסיון הכי קשה שיכול להיות, שבזכותו, אפשר להגיד, תמיד אני אומר, זה איך אומרים, הקלף מיקוח שיש לנו ביום הדין עם בורא עולם, בראש השנה, תתקיעו בשופר כדי שנזכור את אלו של יצחק, תזכירו את הקדתות של יצחק. זה הדבר היחיד שאנחנו עוד יכולים להגיד שאפשר לעמוד בדין, זה הקדת יצחק. ברשות מרן הראשון לציון, הרב הראשי לישראל, נשיא בית הדין הגדול, הגאון הגדול רבי יצחק יוסף שליטא, אני לא מתיימר ולא התיימר לגזול מזמנו של הרב, אבל אני מוכרח לשתף את הציבור ששבוע שעבר זכינו שמרן הראשון לציון כיבד אותנו בחיפה, לרגל חנוכת בית הדין הרבני החדש בחיפה. מרן נסע, אפשר לומר, שיעור לדיינים, מה מוטל על הדיינים לעשות, האחריות שמוטלת על הדיין, הקידוש שם שמיים שצריכים הדיין צריך לדעת שהוא נמצא במקום שצריך הרבה להרבות קידוש שם שמיים. וזכתה העיר חיפה גם שהרב מסר שיעור מקיף, שיעור תורני, בפני מאות, ממש ציבור ענק של אברכים, של בחורים, בישיבת סרט וישנית בחיפה. גם האדמור בעצמו השתתף בשיעור. ברוך השם, אנחנו פשוט, אין לנו רק לברך שהקדוש ברוך הוא ייתן כוח לרב. אנחנו יודעים, מי שנמצא בתוך השטח של הרבנות, הדיינות, התפקיד הקשה שהרב בו נמצא, אבל מי שמקרוב יודע שמסוס חייו של מרן זה השעות שהרב מרביץ תורה לרבים. הרב מחטט רגליו ממקום למקום, מעיר לעיר, דבר שאין איזה שיעור.
גם בחיבור רב, גם בהפצת ספריו, אנחנו מברכים את הרב, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו כוח להמשיך ככה, ביתר שאת, מתוך בריאות גופה ונאורה מעליה, אמן כן יהי רצון.